הכוונה זה חבר'ה, סיפרתי לכם פעם, חבר'ה חסידים שנפלו מכל מיני ישיבות חסידיות. אני מגיע לשם, אומר לי הרב שלהם, שלום הרב גלזר, מה אתה תכן לדבר איתם? מה אתה תכן לדבר איתם? אמרתי לו, יהדות. אמר לו, כן, אבל מה? אמרתי לו, תגיד לי, אתה מכיר את החבר'ה? אמר לי, מה של ההציעה? אמר לי, שמע, אתה רוצה אני אביא איתם בקטע של צחוקים? אמר לו, הם צנם. צנם. צינים כאילו. צנם. הם צנם אמור. צנם. טוב, בלי מהם, המם באף. צרון. אין מהם, המם פה. טוב, צנם. אמרתי, טוב, צנם, צנם, אז מה, אולי פיצוצים הם? אמר לו, אמר גם לזה לא ילך. אם תתחיל פיצוצים, הם ישר יקום. אמרתי, אז מה נעשה? קראתי לי איתם, מה נעשה איתם? אמר לי, לא יודע, אתה תחליט לבד. אמרתי, רגע, מה הזמנת אותי? אמר לי, אמרו לי, הרב גלזר, כדי להשלים, אתה יודע, הוא היה שם איזה קופייה, צריך להשלים את התוכניה. ייבש אותי, אמרתי, נגיד, אתה צריך, אז הייתי בואי, מחפש את המסתמות של הפספוסים. הוא אומר, סתם, אין לך מה לדבר איתם. הרב שלהם, הוא אומר, אין לך מה לדבר איתם. הם צריכים... וגם לא פצצים. לא פצצים, לא פצצים. כבר שהוא לא משחרר שום נון ושום מם. טוב, עמדתי טוב, נראה לפי הפרצופים. טוב, אני מגיע לשם הרב שלהם עכשיו, דרך אגב, זה היה באלול. עכשיו, באמצע האלול, הוציאו איתי מהכולל, בלול אחרי צהריים, לבוא לאיזה קיבוץ שהם היו שם, שעה וחצי נסיעה, ואומר לי, צנון, טוב, אמרתי, בסדר, בוא נראה. באמת, באתי, חבר'ה. זה חבר'ה שהתקלקלו, זה לא ספרדים. ספרדים, יש להם לב. גם אשכנזים, אבל אשכנזים יותר שכל. גם ספרדים יש להם שכל, אבל זה יותר לב. יש כאלה שמוכנים לוותר על הכבוד בשביל התאווה, ויש כאלה מוותרים על התאווה בשביל הכבוד. כל אחד יחבר את זה, כן? בבית. למי שהבין. מה עדיף הרב? מה עדיף? מעלות ויתרונות. מעלות ויתרונות. מעלות וחסרונות, יאללה. הרבה איתה, תקשיבו טוב. טוב, אני מגיע לשם באמת, חבר'ה, באמת זום. פאות ופוני, נראה כמו אבטיח לא בעונה. אתה יודע, פאות כאלה זה, ומכנסיים צמודות, נעליים לא קשורות, אחד האמצע עמיד ביד. אמרתי, בואי, מה הולך עם החבר'ה האלה? מה נסגר איתם? סטלנים? בסדר, רובי, לא כולם כמוך אבי שווים. הכי כיף שאתה בא ויגיד הכיוון כזה זה ואתה בסטלנים. הכי כיף שאתה בא, אתה לא יודע מה זה סטלנים בכלל? מלכת הסטלניה? מה, שעשיתי את התסבורת שלי, זה נגמר הסיבור שלי, נגמר, נגמר. סגור. השם ישמור אותך לשמוע. בבקשה, רובן, שים לו איזה השפעה יש לך, אתה מדליף שניות, אתה חבר הזמן. טוב. שיפר, כן, שיפר, כן. שיפר, ברוך השם, בכושר. ברוך השם. ברוך השם, היה קפקפים או קורס? מה, נעלם רגלות? אה, רגלות, מה איפה, מה קורה עם קורס? לגמרי, כאילו? אה? לגמרי? הוא יקבל מכבוך אבל עם השם. היום אני נקרא בלו, היום אני נקרא מה שנקרא בלי התמודדות בכלל, היום מרגוע. יפה, אה? עדיין, טוב. כן, אמרתי עדיין, שאני אותך הבנתי, אני אחרי זה. סגור. טוב, מגיע לשם חבר'ה כמובן, מה עדיף? צנם או בזוסים? בוא תשמע, אני חייב לה... בוא תשמע, אני חייב לעשות פה להרים את העסק. אה? אין מזגן. מזגן אני אשמח גם במזגן.
כן, עוד פעם חיבור אותו, כי יש פה אחד שאחראי פה על העניינים, סיפר, השלוחה פה, יפה מאוד. בסדר, עשי קצת מזגן, חמש דקות ואחרי זה, חמש דקות, כאילו חמש דקות נדליק, ואז כאילו, עד סוף, בסוף השיעור תחבר. בסדר? עכשיו כאילו לבי, זה לא מגיע לך, מה אתה אומר? אם מגיע לך, תגיד לי. טוב. כן, מהאנשים כבר מכירים את הדעת הגיל הזה ככה. מה אומר הרב ראובן היקר? 25. שנתי כזה. טוב חבר'ה, קדימה חבר'ה. ברשותכם, מגיע לשם. צינים באמת. אני רציתי לדבר איתם על הקטע של ה... אז אמרתי, תשמע, איך אני מגיע אליהם? זה חבר'ה, אתה יודע, השירים החילונים מגיעים אליהם אחרי 30 שנה. והם עדיין בהתלהבות, אתה יודע, שהשירים שלפני 30 שנה. עכשיו, לא יודעים שהרב שעומד מולם חיבר כמה שירים כאלה. זה הכי קטע, אתה מבין מה קורה פה? אמרתי, רבו ישראל, אני רוצה להגיד לכם וורט מאחד הגדולים שהיו באומה, הרב סטלונה. את כולם, בוס, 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 בוס. אמרתי, אין סטלון ערוב. אין דה סילבסטר סטלונה. אמרתי לכם פעם, שאלו פעם איזה אמריקאי, כמה טטים יש בסילבסטר סטלונה? אז הוא אמר, שתיים, סילבסטר סטלונה. שאלו צרפתי, אמר, לדעתי שלוש, מיסטר סילבסטר סטלונה. שלום מרוקאי אמר לדעתי 75, אמרו לו איך, הוא אומר טטן טן, טטן טן, זה מגינה, טטן טן, תראה כמה טטן ולמה? היה שם מלא ניגונים של טטים, לא מתעצבן בכלל. מה אומר אובן? כן תעצבן כבר, לא? תת, כן, נראה לי שהוא עכשיו סתי, זה בן גביר, כן, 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 בסדר. אור החיים עוקב, דרך אגב, זה פרשת שמוע, כן, אתה רואה את גלת סעוד בנה, פחד דגל. ולמה אימא? עד כאן, רבו ישראל, קדימה, קדימה, בואי שבו מסת. אז אמרתי, רבו ישראל, in the fusen trachten machsen silvester, in the stalonke, in the trachten the rocky, יש לו שיר, הייתי ילד. ושם השיר, קוראים לשיר הזה, Eye of the Tiger! ורוסין דטראס, זה שיר שחיבל זו הבלז הראשון, הרבה הבלז הראשון. הרב מגיד השיר, לא, אני שמעתי את זה לא בבלז, שמעתי את זה בקומרנה, אבל בסדר, לא משנה, זה... הם בנו את זה, אבל זה לא אחר, זה הכל... טוב, עכשיו שמה, שם בשיר הזה עובד ככה, כן? וזה, הוא מספר שמה שאדם נלחם, שאדם נלחם, מלחמה של החיים. זה כאילו, עין, אייף דה טייגר, כוונה, עין של הטייגר, של הנומר. וזה, טן, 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 טן. אבל אמרתי, This is you against you. ואז כולם חסידים, אמרתי, ווסן, מחסן, קרצן, in the world, in the סילבסטן. סילבסטן. אין סילבסטר זה לא מו. נישט נון, נחיר נדרחת. עמד ווז אין דפשט, אין דה יו אגנס יו. מה פשט יו אגנס יו? אתה יודע, זה חבר'ה בכל אופן, לא למדו ליבה. יו אגנס יו? אמרו לו, יו זה זה, לא? זה יו, לא, זה כן. אמרתי, זה יו. זה יו. ויש השיפר עולה לי בטלפון, יו. פתאום נהיה רציני, כמו עורך דין עולה, יו. כן, בכלל לא תאמין שזה שיפר. טוב. פעם אחת אמר לי, יו, עשיתי לו, היי! מאז הוא לא עושה לי יו. טוב, יו, אתה עושה לי כזה. טוב. לענות ככה לספרדי זה התעללות, חבר'ה. תתעלו אותה, יו, נו, מה נו, מה נו, מה נו,
שמעת פעם ספרדי שמדבר עם אשכנזי בטלפון? שומע, מנדלוביץ. התפוצץ כל הצנרת, הגיע כניסטלטור, מה אתה אומר? אדם, איזה שניות הפסקה שלו, נו נו. נו נו, מה נו נו, אני קל לי אדום, מה אני אומר לו? הספרדי כולו יש, נו נו. ואחרי 10 דקות, אני לא בארץ. אתה יודע, אתה יודע, הוא נותן לו להוציא את המאיים מהמאיים, אחי, שכה. אני לא בארץ. למעשה גם עברתי דירה לך. ודרך אגב, זה גם טעות במספר גם. איי, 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 הנה, בבקשה. הנה, נותן לך למות והוא לא עונה, הוא נהנה לראות שאתה מתבוסס, מה דמין? זה לא גזענות, זה פשוט שנאה לעם מיוחד. זה גזען זה, חבר הכנסת. חבר הכנסת, שיבר רואה ממנו. כששיבר דופק על השולחן, תפס לו איזה משהו בגב. נכון, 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 תפס לו בגב, חבר הכנסת. ובוא, תראה עכשיו לבטן, אמר לבטן, כי צריך לבטן. טוב. מה זה? איך? אליטאי, לא, אליטאי, לא, לא, לא. אני יש לי, כששיבר מגיע לאובדן הזה, אני יכול להניס. הוא לוקח סקוז, הוא עובר שהקונה בדבור כמו ליטאי, ואז הוא נרגע כאילו. הוא עושה את זה בניגוד של ההלוויות. קיצור, יפה מאוד. מה ניתן לי? שיבר. וכלים, כלים ש... הוא כל כך בהורות שלא מבין, הוא שכח, שכח את עמך ובית אביך. בעד בכל המסעירת. טוב! איי, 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 רבו ישראל. הגעתי שם, אמרתי לו, רבו ישראל, אגיד לכם את האמת. רוקי, היה לו כבר רוח הקודש. ככה אמרתי, והוא זיהה את הבעיה שלכם, חבר'ה. עכשיו, אחרי שהבאתי להם קצת צחוקים, כן? לא ישר ככה. צחוקים, והוא שאמר לי, אם לא יצחקו, אתה רואה אותו ככה, הו, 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 פתאום נראה את הבטן עולה, הו, הו, הבטן עולה, בוא לפה הבטן. הבטן לא, הוא מחזיר אותם חזרה. אמרנו, צלם, צלם, צלם אחי, צלם פחם, אהבת לך, חבל הזמן. צלם. אמרתי להם, רוקי עלה לבעיה שלכם. הבעיה שלכם זיהו אגנציות, אתה יודע מה זיהו אגנציות? אתה נגד עצמך. לא פשוט. זו הבעיה, אתה נגד עצמך, זו הבעיה הכי גדולה שיש. אדם נשאר לבד, אתה נגד עצמך. מה הכוונה? בוא נראה אותך גבר בלי סמארטפון שבועיים, בוא נראה אותך. מי אני? כן אתה. אני יכול. אז תביא. הוא היה פה כבר היום. היה, אחרי הופעה, עשה כאן הופעה, דפק פה איזה 20 דקות. דוד, זהו, אין הופעה היום, זהו, נגבר.